מכות, לא רק מכות כל כך מכירות, שהמחיר יהיה כבד מצוא. כרגע המחיר לא כבד מצוא. אבל התקפה רבת היקף על הרשות הפלסטינית. דוד הרי פחד שהכל מתמוטט. לא פוחדים, צוחקים להם, יראו לנו לתוך הישב פה בצחוק ופשוט הם לא פוחדים לצחוק. זה מה שמביא אותם ואז רגע, אבל אז גם העולם יגיד מה, אתם כובשים? אתה לא מפחד מהעולם, ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה לא שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. אבל לא יכניעו לו. אז אם אנחנו עושים לזה משהו, אז הם... יש שאלה, אז נניח שהם אומרים משהו. אז אמרו, 80% מהאמריקאים תומכים בנו. זה אבסורד. לא פחדתי לתמודד שם. לא פחדתי להתאבד עם קלינטון. לא פחדתי להתאבד עם אובמה. מה היו הסכמי אוסלו? הסכמי אוסלו שהכנסת חתמה עליהם. שאלו אותי, לפני הבחירות התקיים, אבל בתנאי כפוף להדדיות וצמצום הנסיבות. אבל איך אתה מצמצם את הנסיבות? אני אתן פירוש להסכם שיאפשר לי להפסיק את הדהירה הזאת בקווי 67. איך עשינו את זה? אף אחד לא אמר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים. אתרים צבאיים מוגדרים, אני אמרתי, אלה אזורי ביטחון. בקעת הירדן, מבחינתי זה אתר צבאי מוגדר. נכון. זה אוקיי. יישובי בית שאן, עמק בית שאן. לך תגיד. אבל אז הייתה שאלה, מי יגדיר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים? קיבלתי מכתב מקריסטופר אליי ולערפאת באותה לשון, שאומר שישראל בלבד היא זו שתגדיר מה הם את מיקום האתרים הצבאיים האלה ואת גודלם. עכשיו, הם לא רצו לתת את המכתב הזה, אז לא נתתי את הסכם כמובן. הפסקתי את ישיבת הממשלה, אמרתי, אני לא חושב. רק כשהגיע המכתב, תוך כדי הישיבה, אליי ואל ערפאת, חתמתי על הסכם. תגיד לו שעדיף לתת 2% מאשר לתת 100%. וזו הברירה שעומדת כאן הפרק. אתה נתת 2%, ובזה עצרת את הנסיגה הזאת, במקום